שלום, כאן ניה פיילר ואני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע או לזמן שבין השני בספטמבר, בוא נגיד עד ה-11 בספטמבר ככה. כאן אני מדברת על מה שקורה בשמיים ומשפיע על כולנו בני ובנות כל המזלות, האנרגיה השמימית, האסטרולוגית, התנועות הפלנטריות. אז מה יש לנו השבוע? אז אנחנו קודם כל התחלנו את הימים האלה עם אספקט מאוד לא קל בשמיים. כוכב האנרגיה הזכרית בעצם נמצא במולות, מאדים, נמצא במולות אל נפטון, כוכב האשליות, כוכב חוסר הגבולות. והתחושה פה היא תחושה של התמודדות עם עונים ואין עונים, עם כוח וחוסר כוח, עם עוצמה וחוסר עוצמה, עם פוטנציה ואימפוטנציה. הכוח שלי כיחיד או יחידה אל מול העולם והתהליכים הקולקטיביים. התחושה פה שיכולה להתגבר היא תחושה של רצון לסגת, לברוח, בין אם על ידי שימוש בחומרים מסוימים, בתרופות, באלכוהול, בישונים, בין אם על ידי בריחה לתוך ספר או סרט או מחזה, בין על ידי חופשה או יציאה לטבע, ופשוט הכי קל לישון. שימו לב לאנרגיות האלה, הן לא קלות להתמודדות, הימים האלה עוברים, ו-take it easy. השיא של זה היה בשני לחודש, ומאז אנחנו בעצם נמצאים בזמן שהולך ונהיה יותר קל מהבחינה הזאת. כאשר בחמישי ובשישי בחודש מתרחשים בשמיים מעברים מאוד עוצמתיים, כוכב התקשורת במשולש לשבתאי, זה טוב להסכמים, זה טוב כדי להבין יותר נכון ויותר בבירור מהי האמת, מהי האינפורמציה הנכונה, וזה יכול ככה להבהיר לנו גם באיזה כיוון אנחנו צריכים ללכת, באיזה כיוון הכלכלה הולכת, באיזה כיוון העולם הולך וכדומה. כוכב מערכות היחסים והערך העצמי וההכנסה ונוס נמצא במעובה לפלוטו, כלומר יש עדיין דרישה עמוקה ומאתגרת בטרנספורמציה, בשינוי, באיך שאנחנו מכניסות ומכניסים כסף, במה שמבסס את הערך העצמי שלנו כבני אדם, ובמערכות היחסים שלנו אחת ואחד עם השנייה, כל סוגי מערכות היחסים. כוכב האנרגיה הזכרית, מאדים, יעמוד במשולש לפלוטו. זה זמן עם המון אנרגיה, המון אנרגיה פנימית, תחפשו אותה בפנים. זה זמן של גדילה פנימית, זה זמן שבו אנחנו מבינות שללא האש, שאש התמיד שבוערת בנו, לא נוכל למצוא את האור בחוץ. המקור לא מגיע מבחוץ, אלא מגיע מבפנים. וונוס נמצאת גם במשולש ליופיטר, זה זמן מעולה לאהבה, זה זמן מעולה לכסף, זה זמן טוב אולי למצוא עבודה, למצוא אהבה, אולי לבקש איזושהי העלאה במשכורת. בכל מקרה זה טוב כדי שאנחנו נוכל מהצד שלנו לעשות מהלכים, כמובן מחושבים ודיפלומטיים, כדי להביא יותר סיפוק לחיים שלנו, הן מבחינה של כסף, הן מבחינה של אהבה. בשביעי לחודש אנחנו מגיעות אל ירח חדש בבטולה, במעלה 14 של בטולה, בצמוד למאדים, במולות לנפטון, אותה מולות שדיברתי עליה קודם. כלומר, הירח החדש בבטולה מדבר על רצון בשליטה שתוביל לבריאות יותר גדולה בחיים שלנו בצורה הוליסטית. כלומר, בריאות והיגיינה שהם לא רק במובן הפיזי ולא רק בסדר יום שלנו, גם במובן המחשבתי והרגשי וכדומה. אולם, הצמידות למאדים, במולות לנפטון, ויש גם משולש מדויק אל אורנוס בנסיגה, עוד פעם, מציבה אותנו אל מול הדברים שלא בשליטתנו, שאולי גם לא מתנהלים על פי החליל שלנו, וקוראת לנו להשתדרג ולהשתנות, להיות כלילים, להיות גמישים וללכת קדימה. אין פה אפשרות ללכת לאחור בזמן הזה, ואני יודעת, היום אני מתראיינת לאיזה רדיו לתחזית שנתית ככה לקראת ראש השנה, והסתכלתי גם טוב על 2022, הדברים לא הולכים להיות יותר קלים. אוקיי? אנחנו בוראות ובוראים עולם חדש עכשיו, רק ב-2023 אנחנו אולי נראה את הניצנים של זה, אולי. 2022 היא שנה מאבקית, וכל מה שאנחנו צריכות להתפלל זה באמת שהמאבק הזה יהיה אזרחי, יהיה חברתי, יהיה סביבתי ולא מלחמתי. אז הירח החדש הזה דורש מכולנו ללכת קדימה, מכל החברה האנושית ללכת קדימה. כשאני מסתכלת על השמיני והתשיעי, התשיעי עצמו יום קצת קשה רגשית, לשים לב
לא להיות קשים מדי רגשית, כך גם בעשירית. אלה לא ימים עם הרבה מאוד סבלנות. אני רוצה להזכיר שמרקורי שנכנס למזל מוזניים, אישה שם המון זמן. כלומר, אנחנו נכנסים לנסיגת מרקורי האחרונה לשנת 2021, מספטמבר 27 בעצם, עד אוקטובר 18. ואם אנחנו מדברות על מתי אנחנו נעבור את התקופה הזאת בכלל של נסיגת מרקורי, רק בשני בנובמבר מרקורי יצא מהצל שלו, כלומר מהמקום שבו הוא היה בנסיגה. אז יש לנו בעצם מסוף החודש ועד נובמבר זמן של נסיגת מרקורי, או השפעה של נסיגת מרקורי. אפשר להגיד שאנחנו כבר בתוך הצל של הנסיגה הזאת, ולכן כבר מושפעות. בוא נראה איפה עכשיו. לא, עוד כמה ימים אנחנו נכנסות לצל, ומרקורי כבר יהיה תחת ההשפעה של עוד שבוע בערך, אוקיי? בשישי בספטמבר מרקורי ייכנס לצל שלו, וכבר מאז אנחנו מרגישות את נסיגת מרקורי. ומה זה נסיגת מרקורי? זה זמן, קודם כל, שאנחנו נופלים לנו הסימונים. זה זמן טוב לעשות ככה קיול של כל המידע שאנחנו ספגנו, נטיעה מחדש של מהלכים ותכנונים בחיים שלנו בעקבות אותן תובנות. אם אנחנו צריכות לעשות מהלכים חשובים בתוך הזמן הזה, לבדוק את החוזה 100 פעמים, לבדוק את המכונית 100 פעמים, לבדוק את הדירה 100 פעמים, ברגע שעשיתם את זה, הכל בסדר, אתם יכולים לפעול. אני רוצה להזכיר שיש קורסים שנפתחים כל הזמן, גם באופן פרטי, גם קבוצות, גם זום וגם באופן פרונטלי. נשמח מאוד לשמוע מכם, יש כרגע 35% הנחת הגל הרביעי של הקורונה, המחירים הם באמת בתחתית, זמן מצוין לנצל את כל הדברים האלה. אני רוצה להודות לכולכם שאתם מקשיבות ומקשיבים, משתפות ומשתפים, מגיבות ומגיבים, זה חושף את הסרטונים האלה לעוד אנשים. כאן אני הפיילר, שנחיה הרבה ונשגשג.